שימי הוא בחור רגוע בדרך כלל. את הרכב שלו שימי רכש בעזרת הלוואה רגועה עם החזר רגוע. אבל מאז שהעסק נחלש והריביות קפצו, ההחזר החודשי כבר לא נראה כזה רגוע. וגם שימי פחות רגוע. שימי הוא איש משפחה והוא מנסה לשדר שהכל טוב. אבל כשהוא לא עומד בהחזר החודשי, שימי מבין לאן זה הולך. איזה מזל שיש את ההסדר. יוצרים עבורכם הסדר חדש אל מול חברות המימון והבנקים בתנאים מותאמים וטובים יותר, כדי שתוכלו לעמוד בהחזרים ממש כמו בהתחלה. הסתבכת עם תשלומים על האוטו? אל תחכה שיהיה מאוחר מדי. פנה עוד היום להסדר וקבל מגוון פתרונות להחזר החוב. ההסדר, פותרים את כאב הראש מראש.